בעקבות האמריקאים, אתמול הודיעו מדינות אירופה שהסכם הגרעין עם איראן אינו עומד להיחתם. תיקי החקירה הפתוחים של איראן בסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית אינם עומדים להיסגר. אני מודה לצרפת, בריטניה וגרמניה על העמדה הנחרצת שלהם בנושא. בחודשים האחרונים ניהלנו איתם דיאלוג שקט, אינטנסיבי, הונח בפני מידע מודיעיני עדכני על הפעילות האיראנית באתרי הגרעין. אחר הצהריים נצא לגרמניה, ניפגש עם הקנצלר אולף שול מטרת הביקור היא תיאום עמדות בנושא תוכנית הגרעין וסיכום פרטים אחרונים במסמך שיתוף פעולה אסטרטגי, כלכלי וביטחוני שאנחנו עומדים לחתום איתה. יחד עם ראש הממשלה החליפי נפתלי בנט, עם שר הביטחון בני גנץ, ישראל מנהלת מערכה מדינית מוצלחת לבלימת הסכם הגרעין ולמניעת הסרת הסנקציות מעל איראן. זה עוד לא נגמר, זו דרך ארוכה, אבל יש סימנים מעודדים. במקביל פועלת ישראל כדי למנוע מאיראן להקים בסיסי טרור ברחבי המזרח התיכון, בעיקר בסוריה. אני רוצה להדגיש מפה, ישראל לא תסכים שסוריה תשמש ציר העברת נשק לארגוני טרור ולא תקבל הקמת בסיסים איראנים או בסיסי מיליציות על גבולנו הצפוני. בזירה אחרת, בסוף השבוע שעבר קיימנו דיונים עם צה"ל והשב"כ על המתיחות ביהודה ושומרון, בעיקר בגזרות ג'נין ושכם. כוחות הביטחון פועלים בזירות אלה בנחישות כדי למנוע זליגת פיגועים לתחומי ישראל. בחמישי בלילה נפגשתי עם שני שוטרי יס"מ, רב סמל בכיר שריף חסון, רס"ר מנגיסטו מאבאו, שמנעו פיגוע כבד בתל אביב. הערנות והמקצוענות שלהם מנעה נפגעים רבים והסלמה ביטחונית. בירכתי אותם בשם ממשלת ישראל, הם קיבלו תעודות הערכה משר הבט"פ עמר בר לב. אני מנצל את ההזדמנות, שולח להם הצדעה גם מפה, משולחן הממש From here in Israel, we send our deepest condolences to the people of the United Kingdom following the death of Her Majesty Queen Elizabeth II. For 70 years, she was a model of decency and stability and an icon around the world. We send our best wishes to the new King, His Majesty Charles III. Toda